ממי, אתה קולט מאיתנו בגייט? מי? חנן? חנניה. מי מתרגש כמו ילד במטוס? חנניה. מי שם וי-פיי ומתחיל לגלוש? חנניה. מי הרוויח עוד כמה שעות לעשות בחול קניות? כי לילה יש טיסת לילה. חנניה. תמיד מהסוף. אם להתלונן אז בעברית חנניה, קבל ישב חדש על התפריט. יאללה, מי עשה סיבוב בשביל הגב ושכח איפה ישב? בי 30 זה פה חנניה. מי סוף סוף מצא את התנוחה וקיבל אקסטרה סניחה? לא תמצא עוד כמו אלעליה. אלעליה. מרגישים שמשהו טוב קורה באל על. עם מטוסי דרימליינר הכי מתקדמים, שעות הטיסה הכי נוחות, וחוויית הטיסה הכי טובה. אל על, הכי בבית בעולם. חנן, הכפיים יהיו לנחיתה.